הלך תביא אותו מהר. את מחליטה את זה? אין פלאפון? כן. אז יאללה, בואי נלך לצבא, נו. בואי תגידי לנו לאן את הולכת. אז לאן את הולכת? זהו, שמת פרח, ולאן את הולכת? כן. זהו, את הולכת? כן. לאן? הצבא. איזה צבא? של מי? איך את הצבא? ביי טוב. ביי. מה תעשי שם בצבא? איפה בצבא? עם אחים. עם חיילים? כן. איפה אבל? אחים. אחים. עם כיפת ברזל? תחלי. לפתוח לך את הדלת? איך תיסעי אבל? איך את נוסעת? אוטו. עם האוטו. אוטו של מי? של אבא. אבל את יודעת לנהוג לאוטו? כן. איך נוהגים? נוספת. היי. להתראות. ביי, להתראות. להתראות. ביי. להתראות. ביי. את הולכת? ביי, תמר. לאן את הולכת? צבא. לצבא? לאחים. את הולכת לבד? כן. את רוצה שאני אבוא איתך? כן. תמר, בואי, לא באמת הולכים. בואי, אחר כך נלך, טוב? לא. לא, אבל אי אפשר ככה להיכנס למעלית וללכת. לא פעמי. ביי, איך? בואי. בואי איתי. לאן אני אבוא איתך? אני. אבל תמר, קר בחוץ, ועכשיו אנחנו נשארים בבית. לא. אנחנו הולכים בואי נלך לראות אם הפיצה מוכנה. לא. בואי נראה אם הפיצה... בתנור! מה זה הריח הזה? נראה לי הפיצה מוכנה. בואי מהר נלך לראות. בואי מהר נלך לראות אם הפיצה מוכנה. הגעתי. דקל, שמעת מה אמרה לך? מה? תגידי לו. הגעתי. הגעת? איפה היית? בואי נלך לראות אם הפיצה מוכנה. כן. לא חונה. לא מוכנה?